אני ניר מתל אביב, כרגע סטודנט לתואר שני בבודפשט, והתפקדתי למפלגת העבודה כי אני מאמין ששלי יחימוביץ' היא האדם הראוי ביותר להנהיג את המדינה הזאת, גם מבחינה אידיאולוגית, גם מבחינה אישית וגם מבחינה פוליטית, כשאין שום הפרדה אמיתית בין השלוש. במישור האידיאולוגי שלי יחימוביץ' היא ציונית. היא ציונית במובן העמוק, השורשי, הבסיסי של המושג, שהוא ריבונות עם ישראל על גורלו. מדינת ישראל הוקמה כדי להיות שייכת לעם בישראל ולא לקומץ של בעלי הון שמונה על ידי אינטרסים אגוצנטריים ועושה בה כבשלו. והערבות ההדדית והמחויבות לכלל שעמדו בלב הציונות מראשיתה מחייבים את זה שהמדינה תהיה בידיים שלנו ואנחנו נשתמש בה כדי לדאוג אחד לשני, לפרנסה, לקיום בכבוד ולשיתוף פעולה למען מטרות משותפות. ולא שהיא תועבר לידיים פרטיות שמונעות אך ורק מהאינטרסים העסקיים שלהן. עכשיו, במישור האישי שלי יחימוביץ' נכנה בשילוב שהלוואי שאתה יכול להגיד שהוא נדיר במערכת הפוליטית בארץ, הוא כמעט בלתי קיים היום. שילוב של עוצמה אישיותית, של ערכיות, של תואר מידות והגינות שאף אחד לא יכול להתחיל אפילו לחלוק עליהן, ושל מחויבות רעיונית בלתי מתפשרת לאידיאולוגיה הציונית שאני הזכרתי כרגע. שלי יחימוביץ', בניגוד לאחרים, לא תברח עם הניסיון שלה לקדם את השקפת העולם שלה ייכשל, וגם אין שום ספק שהיא לא תבגוד בהשקפת העולם שלה רגע לאחר הבחירות, להוכיח את עצמה במשך 5 שנים כמחוקקת שהגיעה להישגים שאף אחד אחר לא הגיע להם, במישור של לא רק קידום זכויות עובדים, אלא במישור של קידום השקפת עולם שנוגעת לכל תחומי היסוד של החיים שלנו כאן, שהם בריאות וחינוך ותרבות ופרנסה בכבוד וערבות הדדית, וכל מי שעמד בלב הציונות במקור. ומכל הסיבות האלה אני תומך בשלי יחימוביץ' לראשות מפלגת העבודה.